יום הכיפורים זה יום שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. זה מה המתנה ביום הכיפורים? ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא אומר, תחזרו אליי, תבקשו ממני, תצטערו על מה שהיה, אני מוחק לכם את הכל. לכן זה ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותכם. ככה הפסוק אומר בתורה. פירוש הדבר שאנחנו יכולים להתחדש לגמרי בכוח האור הגדול של יום הכיפורים. על ידי שאנחנו מכינים את עצמנו ליום הכיפורים. בפרט, יש כמובן כמה וכמה דברים בהכנה. ואחד הדברים היסודיים בהכנה ליום הכיפורים זה שאנחנו רוצים להיות חדשים לגמרי. ואנחנו מבקשים את זה מהקדוש ברוך הוא. תחדש אותי לגמרי. תברא לי לב חדש. לב טהור ברא לי אלוקים ברוח נכון חדש בקרבי. התפילה הזאת היא, זה האור של יום הכיפורים, כי בעצם עצם היום הזה יכפר עליכם. עצם היום זה כוונה, עצם האור הגדול של יום הכיפורים מכפר על, על כל מה שעשינו ויכול לחדש אותנו לגמרי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.